שלום לכולם, קוראים לי שרון קמחי ואני מורה ומנחה של קונסטלציה משפחתית. אני רוצה להראות תרגיל ממש קטן שעלה בי בימים האחרונים מתוך מטרה לתמוך בשבים הביתה ובמשפחות, וכמובן בכל מי שעבר טראומה, לאו דווקא הטראומה הקשה של השנתיים האחרונות. ואחת הדרכים להראות את זה זה בעזרת עבודה עם ייצוגים. בקונסטלציה במקום רק לדבר על, ולפעמים באמת אין מילים, אפשר לשים לזה ייצוג. אז לו לדוגמה הייתי עובדת איתך, אדם שחזר מהשבי, הייתי מבקשת ממך לבחור בשלב ראשון 2 ייצוגים, בלי לדבר על, פשוט לבחור 2 ייצוגים, ייצוג אחד לך וייצוג אחד למה שקרה. הייצוג לך יכול להיות לצורך העניין כזה, ויכול להיות גם כל גודל אחר. וגם אם הייצוג למה שקרה הוא ענק ושחור ובולע, עדיין היכולת שלנו להפריד בין השניים היא התחלת הריפוי. כי אתה ומה שקרה לך זה לא אותו דבר. מכאן יש מקומות לפעול בעוד מיליון דרכים אחרות, אבל קודם כל תזכור את זה. אתה ומה שקרה לך זה לא אותו דבר. אם נשים את היד על הייצוג שלך, אם אתה תשים את היד על הייצוג של אני, תוכל להתחבר אליך הפנימי, שאינו קשור בכלל למה שקרה. זאת המהות הבסיסית, היא מי שנולדת, מי שהפוטנציאל שלך מאפשר לך להיות, זה אתה. מה שקרה לך עוד יעבור עיבודים שונים, ישנה גודל, צורה, צבע, יקבל רבדים, אבל אתה, זה אתה, והניצוץ האלוהי שבך נשאר בכל מקרה שהוא. אוהבת אתכם, מאמינה בכם, מאמינה בדרך של הריפוי, היא שם תמיד. תעזרו בנו, עם ישראל איתכם. בהצלחה.